מה הסיבה העיקרית לסבל בציבור הישראלי, לדעתך? שזה בדיוק תחום ההתמחות שלי, הסבל העולמי. היה איש אחד שקיבל את התואר מאור המזרח. אחר כך קראו לו הבודה, זה שהתעורר. הוא היה בן אדם רגיל, הוא אף פעם לא התיימר להיות אלו משהו כזה. הוא חי ומת, הוא הגיע להבנות, התחיל ללמד בגיל 36 והוא מת בגיל 81. ונסעתי למזרח וחייתי שנים ללמוד בעצם את ההגות הפילוסופית, איך זה שהבן אדם הזה בשלב מסוים, לפני 2000 שנה, כשפה לא היה הרבה, ושליש מהעולם הפך להיות בודהיסט. שליש מהעולם הקשיב לו ולמד אותו, היום זה בירידה, ומה שעולה היום זה הדתות והקפיטליזם. וה-AI. אבל אולי אנחנו נוכל ללמוד, אם נחזור אחורה, חוכמה עבודה, ובעצם זו האחריות שלי כנושא הלהבה, של לספר קצת על הסבל האנושי, ומה שבודה לימד זה Don't trust your mind. Don't trust your mind. ותראה איזה קטע. בשביל להבין מה הכוונה, בודה אמר שני דברים. לב תורתו זה, you are not your mind, don't trust your mind. להבין את זה, נספר לך על חוק הקוף המאה. חוק הקוף המאה אומר שאם אתה מוסיף קוף ל-99 קופים אחרים, הוא נהיה כמוהם. למה? הוא רוצה להשתלב. הוא רוצה שייכות. לא חייבים 100, גם 50 זה יעבוד. אבל ויקטור פרנקל כתב באדם מחפש משמעות, ובסוף כל הפואנט הזה שהמשמעות היא שייכות. כן. זה הקטע כי מבחינת אבולוציונית, כשאתה בלהקה, בעדר, שומרים עליך, כשאתה מנודה, אתה בחוץ, אתה מת. ולכן המיינד שלנו מתוכנת לזה שאתה מצטרף לקבוצה, ואתה נהיה כמוה, וזה המיינד, don't trust your mind, כי מה שהוא חשוב לו, זה לא יושרה או צדק, זה להצטרף לקבוצה. אם אתה הקוף המאה בקבוצה של SS, יימח שמם שהם הורגים יהודים אחרי שהם שומעים פסנתר ואוכלים צהריים, אבל זו קבוצת השייכות שלך, למיינד זה בסדר גמור. וזו קבוצת השייכות שלך. אתה אחרי כמה זמן שומע אנשים שאומרים, אני שמח שהבן שלי שהיד, או אבא שאומר, קיוויתי שהבן שלי יהיה שהיד. מה? תגיד, מה? אבל בגלל שזו קבוצת ההשתייכות שלהם, זה נראה להם הגיוני. הגדולה היא, והרבה דברים אנחנו הולכים ללמוד מחוק הקוף היה. הרבה נושאים, גם על האנושות, גם על האחריות, וגם איך להציל את העולם ואת ישראל. אז מדהים, תשובה מדהימה, ואני ממש שמח שלקחת את זה לכיוון הזה, כי באמת אתה מומחה לאושר, אתה מאסטר זן בעברך, אז לכל מי שלא מכיר, אני חושב שהאופן שבו אתה מעביר את שיעורי המזרח עבור האדם הפשוט הם מדהימים, ואני אשמח אם באמת תוכל, אתה ככה התחלת את תשובתך, בעצם אם אתה יכול לתת מחוכמת המזרח למי שאינו מכיר. אז אתה אומר שהסבל העיקרי שלנו מגיע מהמיינד? מההזדהות עם המיינד, והמיינד, מה שאכפת לו, זה קבוצת השייכות, ולא הערכים. כמו שאמרנו שבצד אחד SS, זה מה שהקבוצת השייכות שלהם, זה מה שהם עשו, וזה נראה להם בסדר באותו הזמן. בראייה מאחור, אתה אומר, איזה שטות, או להיות בעזה ולהגיד, להיות שהידים, איזה שטות. כן. או מסתבר שכל קבוצה אחרת משפיעה עלינו, מה שיונג קרא collective unconscious. זה החוק הקוף המאה. קודם כל, בוא ניקח את זה לכמה מקומות. מקום אחד זה של חמלה. תעזור לנו לקחת את זה אלינו, ברשותך. גם אלינו. מה אדם שמקשיב, שהוא למעשה נמצא בסבל, צריך לקחת? הסבל הוא ההזדהות עם מה שהראש שלך אומר לך. והראש שלך
הוא אף פעם לא מרוצה, הוא לא נחמד, והוא לא נאמן לך. הוא רוצה להיות נאמן לקבוצה, כי זו ההישרדות שלו. המסר הענק הוא שני דברים. קודם כל, נקבל את חוק ההיראיות, שזה מה שהבודה גם כן לימד הניטשה. הכל משתנה כל הזמן. אם אני אקבל את זה, שהכל משתנה כל הזמן, המסקנה היא, אין במה להאחז. שחרר אחיזה והאחזות, כי שוב, המיינד הוא בגלל החרדות וההישרדות, הוא נורא רוצה לקבע דברים ולשמר אותם, כי בשבילו זה יציבות. ואז באים ואומרים, אבל אין כלום, אין שום דבר יציב, לא מלמעלה ולא מלמטה. הכל בזרימה. אתה בזרימה, והחיים שלך והילדים שלך שעוזבים את הבית ועוברים, וההורים שלך שגם כן עוזבים את הבית ועוברים, והכל כל הזמן, והעבודה שלך, והגוף משתנה, והחיים משתנים. ללמוד לנוח בשלום, באי הידיעה, בהיראיות, בחוק השינוי המתמיד, ולשחרר האחזות, כי חלק גדול מהצער זה געגוע למה שהיה, תחושה של אובדן, ודאגה למה יהיה. רגע, מה למדנו? מה שהיה בכל מקרה איננו, נהר החיים זורם, ומה שיהיה תלוי בנו. אין לנו מה להיות מודאגים, בואו נעשה את זה יותר טוב. אבל, קח נשימה, תרפה את הכתפיים, נחזור רגע לנוכחות ברגע הזה, שזה המפלט הבטוח של החכמים. מדהים. אני יכול ברשותך לכמה הבהרות בשביל המאזינים אולי, שאולי יש אנשים שאומרים מילים מאוד יפות, אבל איך זה נוגע לי בפועל ביום יום. אז אתה חושב שהעבודה צריכה להיות על החוסר הזדהות הזה? העבודה רוחנית? כן, כי אתה באמת מדבר רוחניות שנראה לי נוגעת גם ביהדות, גם בעוד דברים. כמובן שהדברים משיקים, ויש לכך גם בקבלה, אבל לא למדתי קבלה. כן. יצא שנהייתי רב של חילונים, שרוצים רוחניות ולא רוצים כל כך את היהדות. אז בואו לשמוע מה אומרים, ומעליבים אותנו, שאומרים שאנחנו עגל הרקע, אנחנו לא. אנחנו יודעים הרבה מאוד, חלק הבאנו מהמזרח. ואתה רוצה עצות מעשיות, בואו נתחיל בזה שצריכים מדי פעם להרפות כתפיים, לנשום אל הבטן, ולהגיד הכל בסדר. הכל בסדר. לא באמת כי הכל בסדר, אלא להגיד לראש ולרגש, הכל בסדר, אני כאן. ברגע הזה, אם לא חם לך ולא קר לך, אם אתה לא רעב ולא צמא, אם לא כואב לך הגוף ואתה לא צריך שירותים, ברגע הזה, הכל בסדר. ואז אתה אומר, הכל בסדר. מי שומע אותך, הראש והרגש, הילדים הפנימיים, וככה אתה מנחיח את המנהיגות הפנימית שלך, ומרגיע את הראש. על זה הייתי רוצה להגיד, שאני מקליט עכשיו תוכנית של שעה, ביקשו ממני להתקפי חרדה. אז אנשים שסובלים, 30% מהאנשים יפגשו התקפי חרדה בחיים שלהם. וזה נמצא בעלייה כל הזמן, בייחוד אחרי התקופה הזאת של המלחמה. אז אני אומר להם, התקף חרדה, אתה שומע את הראש שלך, זוכר אמרנו, you are not your mind. אז המיינד שלך, הראש, הוא צועק לך בפאניקה, בהיסטריה, כמו חייל, שהוא אומר, הולכים למות, אסון מגיע, סוף העולם, כאילו, נורא. עכשיו, הוא אומר את זה במכשיר הקשר, והוא צועק במכשיר הקשר בפאניקה, סוף העולם, הצילו, טיפול נמרץ. והמפקד, שזה אתה, אמור לבחון את האירוע, לראות שרגע, אם לא נפל טיל על הבית, ואין שריפה בבית, והכל בסדר, אז אתה אומר לו, אתה יכול להירגע, עוד 10 דקות הכל יעבור, מהמקום שאתה נמצא נדמה, אבל אם המפקד לא עונה לו, החייל הוא נורא לחוץ, והוא עוד יותר בפאניקה, כי הוא צועק מכשיר הקשר, הצילו, ואף אחד לא עונה לו, והוא באמת בטוח שסוף העולם. זה אנשים עם חרדות.
התקף חרדה, הראש צועק, הצילו סוף העולם, ואני אומר לאנשים, ומה אתה עונה לו? ואנשים אומרים לי, לא, אני מחפש כדור, תרופה לתת לו. לא, הוא צועק לך בקשר, מה אתה עונה לו? אני לא עונה לו, אני מחפש פתרונות. אתה חייב לענות לו. להעיר את הקול הפנימי שעונה למיינד ומלחיץ אותו. אתה מעל המיינד, you are not your mind. לא רק ש-you are not your mind, don't trust your mind, כי הוא יוביל אותך לכל מיני מקומות שאתה לא רוצה להגיע לשם. המיינד, אני אגיד לך גם כן מה הפתרון שאני מציע, אבל לפני כן, תחשוב על זה ככה. דניאל, האם יכול להיות שיש שליטים שהמיינד שלהם מוביל אותם למקומות שהם מוכנים להקריב אנשים אחרים בשביל שיהיה להם יותר טוב? בוודאי, השאלה היא למה זה המיינד, אבל אני אלך איתך רגע. שליטים, נגיד באירופה, אומרים שהשליטים הם משחקים במונופול, לכבוש פה, לכבוש שם, כאילו זה המשחק השליטים, והם שולחים את השחמט, את כל האנשים להיהרג, לוקחים ילדים מההורים שלהם מהשדה, ושמים אותם חיילים, והמשחק הזה הוא עד היום. אנשים, שלא לדבר, גם אצלנו יש שליטים שהילדים שלהם לא פה. האם יכול להיות שהמיינד דואג לעצמו על חשבון מישהו אחר? כן. האם יכול להיות שמיינד של מישהו שנתקע עם חברת תרופות מקולקלות, ימצא דרך למכור אותן? האם יכול להיות שמישהו יעשה דברים רעים בשביל חמדנות אישית שלו? יכול להיות דבר כזה? האם יכול להיות ששליטי העולם הם גם, המיינד שלהם הוא לא נקי ולא טהור? איזה דבר נוראי זה. ולמה זה שמכל האנושות והידע והחוכמה לא הצלחנו לייצר איזה עמוד של אור, של תווך, של יציבות, שאומר, אנחנו רוצים ששליטי העולם יהיו אנשים שבוחרים בטוב, לא מקריבים את העם בשביל טובתם האישית, שאנחנו רואים את זה בכל מקום בעולם. כן. ידעת שיש באפריקה 20 אלים במקומות שונים, לכל אל אפריקאי יש בין 10 ל-30 מיליון מאמינים, יותר מכל היהודים, יש כאלים הרבה יותר, וזה אלים שאחד צמח מהאדמה, אחד נפל מטיפה מהשמיים, אחד יצא מהבננה, אחד אחראי עשה את הים ככה, ואחד עשה את היבשה, מלא סיפורים, אבל כבר מתחילים לקלוט שזה רק סיפורים. מקובל עליך שחלק גדול מאלי אפריקה הם בדיות כאלה, האגדות, שזה לא באמת ככה? כן. מקובל עליך לחשוב, אני לא רוצה להציק לך אישית, אבל לפי דעתך, זה שישו נולד ישוע מאמא בתולה, זה אמת או סוג של בדיה? כנראה בדיה. זה שמוחמד קפץ ועלה לשמיים עם הסוס. כנראה בדיה. כן, גם אנחנו מאמינים שזה רק סיפור, וגם אלי הודו זה סיפורים, וכמו שאלי יוון זה סיפורים, כמו שאלים הנורדים זה סיפורים. אולי יש משהו אחר, אבל תיקח את 100 הקופים האלה, והם יישבעו ויריבו ויקריבו את הילדים שלהם, כי הם מאמינים בסיפור אחד בדייתי, שהוא זה שישו חזר מהמוות. האנושות בנויה מסיפורים, והמיינד אוהב סיפורים ונאחז בהם. הבנתי. אז החיבור... You are not your mind. כן. אז אוקיי. אני חושב שמשהו שממש יעזור, זה גם, קודם כל, הסיפור האישי שלך, בעצם איך הגעת לרעיונות האלה, כי גם התחלת את התשובות הראשונות שלך מבודה, והסיפור שלו. נראה לי שזה יהיה מרתק לשמוע על זה כסיפור, ועליך בתוכו. אני אשמח אבל שאת הדבר הזה, רק אם אתה יכול כן להוריד לקרקע למי שרוצה לקחת וללכת איתך ולהטיב את חייו, אז למעשה ההשתחררות הזאת מהמיינד. כן. אני מבין שהרבה דברים רעים קורים בגלל זה, אבל אני לא מבין למה זה המיינד, ובחיים שלי אישית,
איך אני יודע לזהות מהו מיינד ומהו לא? ואם אפשר אולי לתת מילה בעברית למיינד, זה יעזור גם כן. הראש והרגש. הראש והרגש. כן, אז הראש הוא זה כבר נחזור לפרק, אני רוצה קודם להגיד תודה לספונסר של היום, מקוליביה. אם אתם מתקשים להתרכז מהלך היום, או שאתם מרגישים ערפל מוחי, מה שנקרא, שאתם רוצים לשפר את התפקוד הקוגניטיבי שלכם ואת הזיכרון, אין משהו שיותר יעזור, שיותר עוזר לי לפחות, מפטריית רעמת האריה, או בשמה הלועזי הריסיום של חברת מקוליביה. אני בתור אחד שעושה פודקאסטים שעות על גבי שעות בכל יום כמעט. זה באמת אחד הדברים שהכי שינו לי את סדר היום ועזרו לי בחיים ברמה האישית. אתם ממש חייבים להכיר את המוצר הזה, ואני מאוד מאוד ממליץ עליו באמת ברמה האישית. אז יש לכם לינק בפירוט של הפרק, יש ברקוד על גבי המסך, תשתמשו בקוד דושי באנגלית, D-U-S-H-Y, ותקבלו 10% הנחה על כל הפטריות שלהם. אני אישית ממליץ על הריסיום, כי אני משתמש בה ברמה היומית. שוב אני חוזר, דושי, D-U-S-H-Y, וכעת נחזור לפרק. אתה שומע אותו מבפנים, תאר לעצמך יש לך בבניין, יש לי בבניין תחנת שידור, בקומה למעלה יש שדרן, שהוא על המיקרופון ומתחיל את השידורים מהבוקר עד הלילה. והוא לחוץ, מוטרד, פסימי, השוואתי, פרפקציוניסט, ביקורתי, מתנשא ודעתן. והוא לא טוב לו, והוא אף פעם לא מספיק מרוצה, לא חשוב מה יש לך ומה אין לך. גם אם אתה עשיר, או כל דבר, הוא תמיד רוצה יותר. מי אתה? מה אתה עושה לי בתוך הראש? מי הביא אותך לפה? יש לך ציטוט מהספר מי המארח של המחשבות שלי. נכון. מי המארח של המחשבות, שזה אני, ואתה מגלה שיש לך את עורב המחשבות שיושב לך פה למעלה, והוא נורא נורא שלילי. אנשים נורא סובלים מלשמוע את זה שיושב לך בתוך הראש. כשמישהו עשה משהו לא בסדר, שולחים אותו לכלא. כשמישהו עשה משהו לא טוב בכלא, שולחים אותו צינוק. שזה הכלא, העונש של העונש. מה זה צינוק? חדר לבד, אתה עם עצמך, ואומרים לך, הנה, אין ספרים, אין טלוויזיה, אין כלום, אין עם מי לדבר, זה אתה והראש שלך ובהצלחה. ואנשים משתגעים וסובלים, מתחננים לחזור להיות ביתה עם 5-6 קרימינלים אחרים. הבן אדם מעדיף להיות עם קרימינלים מאשר להיות עם עצמו. כן. הבן אדם כל כך לא אוהב עם עצמו, שבלילה בטלוויזיה המציאו טיימרים בכל הטלוויזיות שבעולם. היום יש טיימר נכבה אחרי אתה מכבה לך. כי אנשים סובלים, מתכסים, מכבים את האור, מתכסים, מוצאים את העיניים, השינה לא באה. מי בא? השדרן. מה הוא מביא לך בלילה? רק את הנאחס, מה לא בסדר, למה אמרת ככה, למה עשית ככה. ואנשים כל כך סובלים מה10 דקות האלה, שהם רוצים לראות טלוויזיה, השדרן רואה את הטלוויזיה, אופ נרדמים, ודילגת ל10 דקות של להיות עם עצמך. והפתגם הסיני אומר, אם אתה לא אוהב להיות עם עצמך, איך אתה מצפה? מאחרים. אז בעצם המחשבות האלה שרצות, אין מה שקורה כשאני פשוט משחרר? כשאתה פסיבי, יש את הראש. והראש הוא אוהב כל הזמן, הוא אוהב להלקות אותך. למה אמרתי ככה, ולמה עשיתי ככה, והייתי יכול והייתי אמור. זה ככה הראש פשוט עובד. זה הקטע שלו. ולא חשוב מי אתה. את דוגמנית, מהממת, כן. ואת זה, אבל את מול המראה, והראש יחליט לך, פה לא בסדר. את מהממת. כשאת תראי את עצמך בגיל 80, תמונה תגידי, מה, ככה נראיתי, אבל לא, עכשיו את רואה את עצמך, ועכשיו הראש שלך אומר לך, זה לא בסדר, זה לא בסדר. תזכורת חשובה לכל מי שזה. יש ציטוט של ג'ורדן פיטרסון, שאני אישית מאוד אוהב, שמי רוצה להיות ראש ממשלת קנדה, כשקיים נשיא ארצות הברית. תמיד המוח משווה. משווה ורוצה, והוא לא מרוצה באופי שלו. אז אתה אומר, המוח, המיינד, כן. ועכשיו, כל חוכמת המזרח מבוססת על זה ש-you are not your mind. הבודה לא היה הראשון שדיבר על זה. קרישנה היה הראשון שדיבר על זה. 1500 שנה לפני הבודה, בא קרישנה והוריד הוא גם כן היה מורה גדול, והוא אמר, you are not your mind, זה קרישנה אמר, וקרישנה גם אמר, אתה לא באמת מת. הוא זה שהביא את הקונספט של אין מה לפחד מהמוות, כי זה רק שאנחנו כמו מחליפים מעיל ישן במעיל חדש. לא באמת מתים. זה מה שקרישנה הביא להודו,
הבודה לקח גם את תורת הגלגול נשמות, הוא קיבל, ובעיקר, אבל העבודה של הבודה הייתה, you are not your mind, don't trust your mind. כי המיינד שלך, אין לו כל כך הרבה יושרה. איזה קטע. ואנחנו בוחרים לעצמנו מנהיגים עם מיינד מפואר, כן. כשאין שום בוחן של יושרה, או רצון להיטיב, או איזושהי אמת רוחנית, שהיא נר לדרכם. כן. והם אלה שהשתלטו על האנושות, על התעשייה, על הכלכלה, על הבריאות, על הכל. כן. ניקח את זה לעצמנו, כן. והמן שלך אומר לך דברים, צריך להטיל בו ספק. מאיפה אתה יודע? למה אתה אומר לי את זה? צריך ללמוד, שיגעת אותי. אתה אומר למיינד, די כבר. אתה כל הזמן, אתה נורא קשה איתי. אני זוכר את היום שבו החלטתי להתייחס לעצמי כמו שאני מתייחס אל מישהו שאני אוהב. קטע. אני זוכר את היום שבו החלטתי להתייחס מעתה והלאה אל עצמי, כמו אל מישהו שאני אוהב. אם מישהו אני אוהב, אני רוצה שהוא יהיה מאושר. אני אומר לו, לילה טוב, חלומות פז. אנשים אומרים לאחרים חלומות פז, ולעצמם, טקס ההלקאה העצמית הזאת. יאללה, מספיק עם זה. כן. מי שמחליט את זה, זה אתה. מישהו צריך להגיד למיינד, אתה יכול לעצור, חלס, מספיק עם זה. אני רוצה חשיבה חיובית. המפקד צריך להרגיע את החייל ההיסטרי, ומפקד טוב ישמור על צבא טוב. בהיעדר מפקד, החיילים עושים ים של בלגן מפחד. הראש בטבע שלו זה פחד. מה שמצטרף פה שחשוב אולי גם כן להבין, זה איך בעצם אני מייצר בכלל את המרווח הזה ביני לבין המחשבות שלי. נכון. אנשים הולכים היום בעולם ומאמינים לזה, למוח נכון. של עצמם, למיינד, נכון. באופן מוחלט, הם בטוחים שזה זה. נכון. כי אומרים לך, אתה לא הראש ולא הרגש. אתה אומר, מה, הייתי בטוח שאני זה הראש שלי והרגש שלי? לא. אז אם אני לא הראש שלי ולא הרגש שלי, אז מי אני? מי אני? ברוך הבא לשער של עולם רוחניות. מדהים. מי ששואל מי אני, הוא התשובה. מי ששואל, וואלה, אז מי אני פה? זה הניצן שנפתח. אני אגיד לך, אושו, הוא היה אוהב את השאלה, who is in? מי בפנים? כמו השאלה שאני עבדתי מהמארח של who is the host of my mind? אושו, כי למדתי את אושו, הייתי שם, עבדתי שם אצלו וואלה. כן, שנה הייתי שם באשרם. בזה שהיה בארצות הברית? לא, אחר כך. בהודו. כן, אחרי ששילה עזבה, כן, בהודו, בפונה. וואו. בכל מקרה, אושו אמר, לשבת לשאול את השאלה, מי בפנים, מי אני, who is in, מי בעל הבית. אתה יושב חודשים עם זה, אולי אפילו שנים, אבל יום אחד, פתאום זה בא לך. שכאילו אתה שואל מי אני, אתה יוצא מהבית, דופק בדלת, מי בבית, מי בבית, גלינגלונג, גלינגלונג, מי בפנים, אף אחד לא עונה, אף אחד לא עונה, ואיך אתה מבין? וואלה, בטח שאף אחד לא יענה. זה אני שיצאתי מהבית ודופק בחוץ ושואל מי בבית. איזה אבל, תפתח את הדלת, תיכנס הביתה ותהיה בבית. כשאתה בבית אתה לא שואל מי בבית, הנה אני פה ואתה פה, מדליק את האור, פותח את החלונות, מנקה את הכלים בכיור. וואי, מי ששואל מי בבית, מי אני, מי ששואל, הנה, זה אתה, הנה. זו התשובה. תהיה אתה, לא להסביר, לא להגדיר. להגדיר זה מהשורש גדר. אני למעשה, זה לא המחשבות שלי וזה לא הרגשות שלי. אבל יש לך רגשות, יש לך מחשבות, כן. ואתה יכול לנהל אותם. השאלה האם אתה רק פסיבי ורק שומע את המחשבות ואת הרגשות, או אתה מתעורר למנהיגות פנימית. זו נקראת ההערה הבודהיסטית. אתה יכול לספר קצת יותר למי שלא מכיר רק את מה בעצם, מאיפה מגיעה הרעיונות האלה בתוך הבודהיזם?
הבודה 6 שנים הסתכל על האנשים, על האנושות. הוא נולד בארמון, הוא חי, הוא היה משכיל מאוד, והוא עשה מדיטציות והתבונן. הוא התבונן, כאילו תדמיין בעיני רוחך, שאתה יושב על ראש ההר, ומסתכל על עמק הבכה, על הכפר שלמטה. רק מתבונן. איך הם רבים עם הילדים שלהם, עם ההורים שלהם, מתוסכלים, בזוגיות יש להם בעיות. אחים ואחיות, גיסים וגיסות רבים. לא מרוצים מהעבודה. הבריאות שלהם לא טובה. רוצים יותר. מריבות. חמדנות. והוא אומר, וואלה, ככה האנושות. תראה את הערים, תראה את האנשים. והבודה אמר, גרתי בארמון, וגם שם היה תככים ומזימות ורכילות וקנאה וצרות עין. מה יש לאנשים? מה זה שאלו אותו, הוא קרא למחלה הזאת דוקה, שם שהוא המציא דוקה. שאלו אותו, האם גם לבעלי חיים יש דוקה? הוא אמר, הרבה פחות. בעלי חיים הרבה יותר נינוחים מאיתנו, בני האדם סובלים ממשהו שהוא רסטלסנס, חוסר שקט תמידי. ואז זה פנימה, ואז אתה מוצא בתוכך את הראש שלך, שמדבר אליך כל הזמן, השדרן עם המיקרופון, שהוא לא כיף איתו, ממש ממש לא כיף איתו. ואז אתה אומר, רגע, אבל אני זה לא אתה. מי אתה? ברגע שאתה שואל, מי אני, אם אני לא אתה, אתה מתחיל תהליך שבסופו אתה תגיע להתעוררות שאומרת, רגע, הנה, זה אני, שקט שניכם, גם הראש וגם הרגש. אני פה. This is my life. אני הנשמה העתיקה במסע הנשמות. אני באתי לעולם וקיבלתי גוף, וקיבלתי ראש לחוץ, קוף מאה שרוצה להתארגן על הישרדות, קיבלתי רגש מאוד לרצות, לא לרצות, מצבי הרוח, דיכאונות, שמחה, וואי, יש לי את שני אלה, ומישהו צריך לנהל אותם. הראש שלי אף פעם לא מרוצה, תמיד מחפש מה לא בסדר, הרגש שלי תמיד like, dislike, לא ברוגע, ואני, וכל הלימודים זה, תהיה רגע אתה, תנשום, תגיד להם הכל בסדר. תעצור רגע, נוכחות, תקשיב, ומפה לנהל את החיים שלך מרגע לרגע, תוך ידיעה שהכל משתנה כל הזמן, ללא היאחזות, ותסמוך על הנוכחות החומלת והחכמה שלך. גילית, וכל אחד שהוא מאיר את האמצע, מגלה, דניאל יקר, נקודת החוזק והמשען שלך, היא הנוכחות החומלת והחכמה שלך. עם זה אתה תתקדם יום ליום, ואני סומך עליך שתעשה את ההחלטות הנכונות. זה האוצר שלך. לא 99 קופים אחרים, לא מאיה ולא חרטות לגבי העתיד. מה שאני מבקש זה להשיל משהו, כאילו להסיר צעיף של בורות, כדי שתראה את המציאות כמות שהיא, ותנוח במציאות. קודם כל, להכיר במציאות לדעת שלווה. המציאות היא האמת, היא הקטע. קודם כל, ההסתכלות הזאת של בעצם המציאות היא, אני קודם כל לא רואה אותה נכון, אני צריך להשיל את בעצם דברים שמסנברים ומראים לי לא נכון את המציאות. לאט לאט מטרה היא ללמוד אותה יותר. זה מדהים. פשטות. כן, זה ממש מדהים. אני אגיד לך למה. אני קוטע אותך פה, אבל... כן, יש לי שאלה, אבל זה בסדר גמור. תזכור. זה הפורמט, אני זוכר. תשמע, אנשים רואים את המציאות דרך חלון, ובחלון הם רואים השתקפות של עצמם. הם רואים את המציאות דרך עצמם. אתה מספר למישהו, תשמע, לא תמיד קרה לי ככה, אז הוא אומר לך, כן, גם לי קרה. רגע, אבל אני רציתי לדבר. אתה אומר למישהי, תראי, יש לי מחשבות לגבי זה, והיא אומרת, וואלה, זה מזכיר לי, או אני אומר משהו קשה לי, לך קשה, תשמע מה היה לי. כאילו, אני מספר לאנשים סיפור, והם משתמשים בסיפור רק כדי להיזכר
בעצמם, ואני רק כאילו משהו שעושה להם נורא מעניין, לפתוח את החלון ולראות את המציאות בלי שאתה באמצע. זה להסיר את הראש והרגש שהם אלה שההשתקפות שלנו. כשתפתח את החלון, תבין, זאת האמת. And it is not about you. ואתה אומר, וואו. עם החמלה, מה אני יכול לעשות? אם מישהו רעב, תן לו אוכל. אם מישהו צמא, תן לו לשתות. אם מישהו אומר לך בוקר טוב, מה תגיד לו? בוקר טוב. זה מרגע לרגע, לעשות את הדבר הנכון, כי אתה סומך על עצמך. וזה הקטע של הבודה שהוא הביא. כשאתה באמצע, כל אחד הוא בודה. זה מה שהוא אמר. כשאתה באמצע, אתה לא שונה ממני. איזה קטע של מורה. ואז שאלו אותו, ובמה אני צריך להאמין? הוא אמר, אל תאמינו בכלום. אל תאמינו במשהו שמסרו לכם חכמים, אל תאמינו ככתוב בספרים, אל תאמינו כי צריך, אל תאמינו כי אין ברירה אלא להאמין. תסמכו על עצמכם, אבל לא על המיינד שלכם. אז אם תבחר, הנה רצית עצות מעשיות. כבר קיבלתי לא מעט. להאמין שאתה בן אדם טוב. תרגיע את עצמך, תגיד, it is not about me, המציאות. ואז מה שתראה, תראה נכון. ומה שתעשי, יבוא לך טבעי. ביהדות אומרים, טבע האדם רע מנעוריו, אבל הוא רע מנעוריו. לפני זה הוא לא היה רע, ואחרי זה הוא לא יהיה רע. יש קטע שמתקופה מסוימת הוא מתחיל להיות רע. הוא לא, במקור הוא. כאילו בשפה, איך להגיד, האל מהדהד בתוכך את עצמו, ותאפשר לו לבוא לידי ביטוי. לפעמים הראש הוא מה שמפריד בין אדם ואלוהיו. הראש כן, הוא... זה הדרך הכי, וואו, כן, ככה כולם הבינו. המוח מפריע לי להתחבר לאלוהים בכל דת שבה אני אפילו חלק. כן. האם המטרה שלי היא רוחנית, להתקרב לאלוהים? לאלוהות. לאלוהות? כן. כי האלוהות זה אפילו מעבר. וואו, אני יכול ברשותך לשאול, זה בדיוק השאלה שלי גם מקודם, שבעצם גם העניין הוא, בתוך כל מה שהסברת עכשיו, אני ממש חושב שכל אחד יכול למצוא בתוך עצמו, את המקומות האלה שבהם הסבל עובד. אבל נשמח שאם אתה יכול לקחת את זה באמת לחיים היומיומיים של ישראלים, שיש בהם המון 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 מוח שעובד, והרבה צורך לא להקשיב לו. ועינת נתן, שהייתה פה המדריכת הורים, מומחית להורות, היא אמרה לי על המונח agency, סוכניות, שזה נשמע לי מאוד דומה למה שאתה בעצם, היא אומרת שהדבר הכי טוב שאפשר לתת לילד, זה את היכולת להישען על עצמו ולשאול מה עושה לי טוב לפני שהוא עושה צעדים קדימה. מדהים. וילדים יקלטו את זה מהר. כן. יש הרבה דברים להגיד, זה נורא מקסים. תראה, קודם כל, לגבי מה שאמרנו קודם, יש משהו יפה בלסמוך על השכינה ועל ההשגחה. אבל שכינה והשגחה זה הפן הנשי, והאלוהים זה הפן הזכרי יותר. כאילו, בהגדה שאני מספר, שהמצאתי, כאילו, פעם היו עובדי השכינה והיו עובדי האלוהים. ועובדי השכינה היו יותר פתוחים, מעגלים נשיים ורקים, ועובדי האלוהים היו יותר אוחזים במצוות וחוקים, דינים והלכות. והם לא הסתדרו טוב. ומי ניצח בסוף? הזכרי. כן. והיום יש התעוררות של עובדי השכינה, אתה רואה אותם, אני פוגש את היהדות המתחדשת של חבר'ה שגרים בטבע, שהם כן מתפללים ושרים שירים עם גיטרה, עם בנים ועם בנות ביחד, הם מחוברים לאדמה, הם אוכלים בריא, עם שיער ארוך, והם כן מתפללים ועושים קידוש וברכות,
כן. תשמע, אני בא כאילו מרוחניות, ואני פוגש את החבר'ה האלה, ומתחילים איתי, ועושים את הטקס, מתחילים בתפילות, וברכת הדרך, ובסוף וזה, ושרים שירים רוחניים, ומשלבים עם האדמה, ותפילות של לאהבה, ולפתוח את הלב אחד לשני. אנחנו חווים התחדשות של החבר'ה מההשגחה והשכינה, הם חוזרים, והחבר'ה של האלוהים, הם מצד אחד מתחזקים, ומצד שני הרבה חוזרים בשאלה, ויש סוד שלא מדברים עליו, כי לא נעים לדבר עליו. כל הדתיים מסתירים מכולם תהייה פנימית שיש להם, על קיומו של האל הנורא, והם לא מרשים מעצמם לשתף את זה, אפילו לא עם האישה שלהם. מה אתה אומר? כן. זה מקום קרקע לא יציבה ללכת עליה, להתדיין בנושא, אבל אני מניח שיגיד לך אדם אמוני שזו המהות של אמונה. נכון, התמודדות עם התהייה הזאת. אבל אני חושב קודם כל הדבר עכשיו שאמרת, עדן הראל מנשה, המקסימה גם כן שהייתה פה, היא אמרה שזה הזמן של אנשים לאחד את העם ישראל. על זה דיברתי. אני ממש מבין את מה שאתה אומר. אבל נשמע גם בדוגמה שנתת עם האנשים האלה, שעדיין עושים קידוש וכל ומחוברים עד המוות. אותם אנשים, זה נשמע שזה דוגמה לכך שהחיים המודרניים, יש איתה משהו גם לחילונים, גם לדתיים, לכולם. יש איתה משהו שמונע מאיתנו את ההתחברות למקום הזה שאתה בעצם מדבר עליו. החיים המודרניים נשלטים על ידי כוחות מבאסים, שהם לא רוצים למה אני בא לפה? למה כיף איתך? לא רק אני. כי אתה ערוץ של תקשורת, מה שהטלוויזיה הייתה אמורה להיות, והיא לא. הטלוויזיה נשלטת על ידי, מי קונה את הרשתות השידור? אנשי עסקים. כן. ושהם מקורבים לפוליטיקה ולכספים. עכשיו, מה הם נותנים לאנשים? תוכניות בישול. ולשיר וריאליטי וקטעים. לא שזה רע כל כך, זה נורא נחמד. אבל השאלה היא לא מה יש בטלוויזיה, מה אין בטלוויזיה. אין את השיחות האלה. ובגלל זה, כאילו הם משרתים את אלה שרוצים לנמנם ולטשטש את האוכלוסייה, מה שבמדיה אין זה את זה. בגלל זה אני הולך לטלוויזיה, בגלל זה אני בא אליך. פה אפשר לדבר דברים שהם לא אוהבים לשמוע. כי הם לא רוצים שנתעורר. כן. וואו. צריך להטיל ספק. צריך להטיל ספק. והם מטשטשים אותנו, והם מסתירים את זה מאיתנו. צריך להטיל ספק שחברת פייזר רוצה בטובתה של האנושות. נכון. לדוגמה. או תעשיית הנשק. וההגנה. תראה, זוכר שבשנות ה-60, אני יותר זוכר, אתה יותר צעיר. אני אהיה בן 63 עוד מעט, שזה אחלה גיל. 31. מגניב, חצי. אז תשמע, אז היה קטע שיצאו עם שלטים, make love not war. כזה איפים, פרחים, make love not war. ואתה יודע את מי זה יצבן? אנשים שהם בקטע של make war not love. עכשיו, זה נראה מוזר אולי לשמוע שיש כאלה אנשים. לא, להפך, יש כאלה אנשים שאומרים, רגע, make war, מה עכשיו לב? בוור יש יותר שליטה וכסף, ואנחנו נצליח יותר. יש המון אבל גם אנשים שמאזינים לנו שככה חושבים. יש המון בציבור הישראלי שככה חושבים. נכון. אני לא בטוח שזה... זה לא בשבילי כל כך מתאים להיות במקום הזה בגלל זה. אבל בכפר שעשינו לכפר הנוער של מנהיגי העולם העתידיים, יהיה כתוב make love not war. והחזון של הכפר הזה יהיה, בואו נוביל את האנושות לחיים של רוגע, אומנות, אהבה, תקשורת, אינטימיות. אין בזה משהו שהוא פשוט טיפה נאיבי? בטח נאיבי. כי מה זה נאיבי? להיות כמו ילד. ילד הוא תמים, אבל ילד הוא צוחק, והוא מחייך, והוא נהנה מה שהוא עושה. אתה אומר, לא נהיה רציניים שהם מוטרדים, ויש להם ביקורת, והם לא ישנים טוב, ולוקחים כדור נגד צרבת. כן, הנאיבי זה הבריא, הנאיבי זה הכיף. למה לא?
אנחנו... כן, המוח שלי, המיינד שלי אומר לי שזה טעות, שאני אמות ככה. כי הוא בחבר'ה של הוא מקשיב לקולקטיב אנקונשנס של הסטרס. כן. שאוי אוי אוי, מתקיפים אותנו, עכשיו מתחילים להתקיף אותו בחזרה, כל העולם מחכה שיתקיפו אותו, אז הוא יתקיף ראשון. מאיפה הבאתם את המדיניות של the bully kid של הבית ספר, שזה עכשיו הבונטון, זה שכולם עכשיו נהיה בולים. רגע, מה עם האומנות? מה עם המוזיקה? מה עם הרוחניות? מה עם הנביאים שלנו? מה עם הנביאי כל העולם? מה הם אמרו? למה הם לא מנצחים את המשחק? ולמה אנחנו במחתרת והם השתלטו? כי אנחנו נאיבים. זה מעניין שזה לשם הלך, ששאלתי על החיים המודרניים. אני אישית יותר התכוונתי לטלפונים, לאינסטגרם, לחיים האלה, שכולם חלק מהם, צרכני גם נתת את הדוגמה של הריאליטי והכל. העולם משתנה. איך הילדים היום עם טלפונים. ממש, עם AI, עם הכל. זה לא היה פעם, גם אתה לא זוכר את זה ככה. לא. כן. כמה זה עושה לנו נזק תודעתי? אני עדיין מאמין שההתפתחות היא לטובה, שהכל יהיה בסדר, כי אנחנו בקטע של, אז בוא נעשה טוב. ובוא נגיד ככה, לפני הרבה שנים הייתה קהילת מגדל בבל, שהם רצו להיות כאלוהים, ופיזרו אותם. אז פיזרו אותם לעמים שונים, שפות שונות, מנטליות שונות, שהצמיחו מאכלים שונים, דתות שונות, תרבויות שונות, וקיבלנו ריבוי באחרי מגדל בבל, של עולם מאוד מגוון, פסטה באיטליה, וסושי ביפן, ומגניב. אבל עכשיו, קהילת מגדל בבל מסתיימת עם ה-AI. כולנו עכשיו חזרנו לדבר בשפה אחת. היום יש לי אפליקציה שאני מדבר בשפת אם 70 שפות. אני יכול לדבר איתך ברמת שפת אם. עכשיו, אני לא יודע 70 שפות. ועל ה-AI נגמרה קהילת מגדל בבל. כן. כולם עכשיו יכולים לשמוע את כולם, ולתקשר עם כולם, וכל הידע של כולם, ואנחנו מתחילים תהליך של, הנה, להיות, אם ניקח את זה למקום טוב, שיחקנו אותה בגדול. אתה חושב שזה ברמת כל אחד מאיתנו ברמתו? מה זאת אומרת? לאן הוא ייקח את הדבר הזה? לא, בעתיד, האנושות תבין, אספר לך את זה רגע אחרת. תשמע, אני הגעתי מהעתיד, אני לא מפה. מהמקום שהגעתי ממנו, אז אנחנו, זה נקרא post-wars era, כי האנושות נורא מתקדמת נורא מהר, בהתחלה זרקו אבנים, ואחרי זה נבוט, וחץ, ואחרי זה רובה, ופצצה, ואחרי זה וואי, בקצב הזה, כולם מתים. אז בעתיד הגיעו להבנה שזהו, צריך לעצור את המלחמות, כי בסוף כולם נמות. אז מהמקום של העתיד, אין יותר מלחמות. כי המקום של העתיד הבינו שהבריאות היא עדיפה על חולי. אתה יודע אבל שנגיע לשם לפני אני יודע, כי הייתי שם. פצצת גרעין. כי גם אתה היית שם. אני רק מזכיר לך את זה. וואו, זה רוחניות עמוקה מאוד. אז עכשיו אנחנו פה, לא באמת, לצורך הסיפור. אני מבין, כן. אבל כשאני עושה מדיטציה, אני שם, אחי. אני בעתיד של ההרמוניה, אני יודע איך זה, אני מרגיש, אני מכיר את זה. אני בבית שם, ואז אני בא לפה ואני אומר, וואו, אנחנו עדיין בימי הביניים, the late middle ages, עדיין דתות רבות, על אמונות, על ההוא קפץ מהסלע על השמיים, וההוא נולד זה, ובשבילי פה להיות זה קצת ימי הביניים, ורבים על דברים, על נפט, ואוקראינה, ורוסיה. יש את המשפט של אילון מאסק, שאני משתמש בו לעיתים תכופות בפודקאסט, שאם בקולוניה שהוא רוצה ליצור במאדים, עדיין נריב על דתות וגבולות, אנחנו טעינו בדרך. ברור שזה לא יקרה, כי בעתיד כבר אין את זה, בעתיד בוא ננשום לרווחה. אתה מציע את זה אבל כתרגול רוחני, כמשהו שנותן גם שלווה ברמה המעשית. כן. אני מבין, זה מדהים. בוא נלך לשם לרגע. אני מנסה. וננוח שמה, ותראה איזה כיף, וטבע, וציפורים,
והתקציבים במקום זה, הם הולכים לפארקים. אתה יודע מה, התקציבים של אז היו הולכים לפארקים ולחינוך ולאומנות, איזה מקום מדהים היה יכול להיות שם, ומה הם עשו עם זה. כאילו, זה כזה, זה מפגר לכולם. כן. גם להם, בגלל שהם מקוף המאה, הם לא קולטים את זה, אבל מתישהו הם יקלטו את זה, יגידו, למה? מי צריך את זה? יש אפשרות לשפע ובריאות לכולם. ולא להאחז בעבר, מה שהיה. כי אם להאחז בעבר, אז האנושות, המוסלמים רוצים לחזור לתקופת הגדולה שלהם, שהייתה פעם, אבל גם הבריטים רוצים לחזור לתקופת הגדולה שהייתה להם, וגם ההולנדים הייתה להם תקופת זוהר, והפורטוגזים, פורטוגל הקטנה שלטה בברזיל, ובעוד מושבות, במקאו, גם כולם רוצים לחזור לעבר, שחררו, יאללה, אף אחד לא חוזר לעבר. גם ברמה אישית? כן, כולם מדליקים אותם שאנחנו מיוחדים. אנחנו גם, אני אישית. אנחנו גם. תראה, היפנים בטוחים שהם מרכז העולם. במפה של יפן, אצלנו הם בפינה. אצלנו לא בפינה, הם באמצע. כן. והעולם פה, הקוריאנים בטוחים שהם העם הראשון והכי חשוב בתבל. הסינים בטוחים שהם העם הכי שאמור להוביל את העולם. אתה אומר להשתחרר מזה. ההודים מאמינים שהם העם הכי רוחני, הכי קדום, כי לפני 4,000 שנה קרישנה הביא את התורה. לפני כולם. הפרסים מאמינים, לא, עכשיו הם קצת מוסלמים, אבל הם רוצים לחזור לאימפריה המוסלמית. כולם בקטע של, בטקסס רוצים לחזור למה שהיה פעם מערב הפרוע. כולם מפנטזים על העבר שלהם. וואו, מעניין. שחררו. אתה חושב על שגם, כאילו זו הסתכלות שאני חושב שכל אחד שלמעשה תקוע צורך העין פרידה קשה, אובדן. כן. זה מקומות כן. שבהם אני כן. מתגעגע לעבר. כן. אבל זה גם פוגש ברמה יותר למי שגם לא חווה אובדן? כולם חוו אובדן. כן, נכון. כולם ופרידות. מתגעגעים. כן. כולם. אני פוגש חיילים. הם מתגעגעים לתקופה שהם היו בתיכון, במסיבות, כאילו בגרויות, כיף, וזה. כולם מתגעגעים. בתיכון מתגעגעים לילדות, לנערות. אז אתה חושב שגעגוע זה רגש שנובע מעצמו? כן, אבל הוא כמו מים, תצבע אותו באדום, יהיה לך מצפתל, תצבע אותו בשחור, הוא יהיה לך משהו לא טוב. תגיד, געגוע זה אהבה. אמא שלי מתה. אני לא עכשיו עצוב, אלא אני, וואו, אני אוהב אותה, איזה כיף. אני חווה אהבה, געגוע כיפי. זה מה שאתה מחליט. תצבע, התחושה היא אותה תחושה. מה אתה מוסיף לה, וזה הצבע שתקבל. זה נכון לגבי כל הרגשות האלה? כן, אבל לפעמים צריכים לבכות, וזה חשוב לבכות, ולהתפרק. מה אתה חושב על זה באמת, על החשיבות בהתפרקות? מה זה הכרחי? אני יושב עם קבוצה, ואני שואל אותם, מי הייתה תקופה שבכיתם המון, וזה עשה לכם טוב? אתה לא מאמין. חצי מהאנשים מרימים ידיים. באמת? גברים ונשים. ואני אומר להם, תספרו, בכיתי ועשה לי טוב, בכיתי ועשה לי טוב. ואז אני אומר לחצי השני, שהם ככה, תראו, זה עשה להם טוב. כי הקטע עם בכי, זה כמו לעבור, תחשוב, תדמיין את זה כמו מפל מים קטן. וצריך לעבור ולרטב דמעות. אבל אנשים פוחדים שאם אני אכנס לתוך המפל הזה, אני עלול להיסחף, להשתף, לטבוע. לטבוע, אוקיינוס. לא, אין אוקיינוס, זה אגם. זה אגם שיוצאים ממנו לתוך הבוסתנים של אושר. אל תפחדו מלבכות. זה לא אוקיינוס שתטבעו, הראש כאילו הוא לחוץ. לא, לכו על זה ותגלו מקום נפרד. מי בקבוצה הסכמתם לבכות, וגיליתם שזה לא אוקיינוס אלא אגם, ויצאתם ממנו אל בוסתנים יפים של חצי מהאנשים אני. מה אתה חושב שבעצם הפחד הזה מלטבוע? מלאבד שליטה. מה ההשלכות של זה? מלפתוח את תיבת פנדורה. כן. ברגע שאתה סוגר את הרגש. הוא אומר, לא, אני בשליטה על הרגש, זהו, סגרת גם את השמחה. אי אפשר לסגור רק את העצב. סגרת, זהו, הכל נסגר. וזה גם לא מת, כי זה רדיואקטיבי. 60 שנה אחר כך אתה פותח את זה, זה עדיין כמו שהיה בהתחלה. האנשים זקנים שמספרים על השואה, יותר מ-80 שנה עכשיו, מספרים על זה כאילו זה קרה אתמול, הם בוכים את הבכי שהם לא בכו אז. 80 שנה, וזה לא עובר, עד שלא צריכים לבכות.
לזכות את זה ולהוציא את זה. וואו. מה שאתה אמרת של בעצם זה שתי קצוות שחייבים לגעת בהן בשביל שהן יהיו קיימות, בשביל להרגיש אושר צריך להרגיש את העצב. ככל שזה ילך יותר עמוק לכאן, זה גם יוכל ללכת יותר עמוק לכאן. כן, לא לפחד. וגם עצב זה אהבה. עצב זה אהבה. געגוע זה אהבה. אתה חושב אז שלמעשה הפחד משקט ונחת, זאת אומרת להרגיע את המחשבות, לא להקשיב להן, המקום הזה שדיברנו עליו שמפחד, זה אותו פחד, שבעצם ברגע שאני אשחרר את המחשבה ואת הרגש, אני עלול לאבד שליטה ולהיסחף, זה הראש אומר. זה הראש אומר. זה הראש אומר. כן. הוא כזה פחדן. ובמדיטציה לומדים להיות בנוכחות, והכל בסדר. וואו. אתה יכול לתת לנו, בתור מאזינים רבים פה הם יהודים מסורתיים, מה לדעתך למי שלא מכיר את עולם המדיטציות, אבל כן מכיר את עולם התפילה והשהייה בריק? קודם כל רוצה להגיד רגע, תזכור את זה, הייתי דתי, חזרתי בתשובה, הלכתי עם ציצית, מגיל 12 עד 16 וחצי, הנחתי תפילין, הלכתי לבית כנסת ולמדתי בישיבה במטיפתא בירושלים, התפללתי, הקפדתי על הכל, הייתי מאוד דתי. הפכתי את כל הבית לסכו"ם בשרי וחלבי, הייתי מוציא ביום שישי את המנורה מהמקרר, חותך ניירות ריבועים של נייר, מחם, פלטה של שבת, כאילו, הייתי דתי. הייתי צעיר, לא לימדו אותי לימודי עומק. אני לא אומר שאין את זה ביהדות, אני אומר שהייתי צעיר, למדנו דינים והלכות. לא, אני חושב שמה שזה מדהים שאתה עושה את הסייג החשוב הזה, זה נותן לך גם את המבט לאיך אולי יהודי יכול לחשוב על הדברים האלה. אני יודע איך. אז אם אתה יכול להנגיש את זה לאנשים שמכירים את העולם הזה, אבל רוצים להכיר יותר את העולם הזה. אז אני רוצה להזכיר את הרמב"ם, שבתקופתו ירדו עליו מאוד, והיום לאט לאט יותר מעריכים אותו. אני חושב שהגישה של הראייה של הרמב"ם אל האל, זה לא כדמות, אלא כמשהו הרבה יותר פתוח, חומק מהגדרה, מאוד מזכיר את הראייה של הטאואיזם, לדוגמה, של הטאו הפתוח, אלוהות שאין מה לפחד ממנה, ואלוהות שהיא נמצאת גם בתוכנו. אנחנו לא מחוץ לה, אתה בתוך זה וזה בתוכך ותמיד יהיה. ועכשיו, בגלל ששני הדברים האלה נפגשים, זה נפתח, תרשה לעצמך שזה ייפתח אצלך, וגם אמרו החכמים, אתה יודע, התפילות שהתקבלו, שפתחו שערי שמיים ביהדות, זה ההוא שלא ידע לקרוא ולכתוב, אז הוא אמר, צעק ביום כיפור א', ב', הוא ידרק את האותיות, או ההוא ששרק. אתה מכיר את הסיפורים האלה? לא. באמת? כן. בבית כנסת, אז כאילו, הגיעו כל מיני כאלה, אז הוא סיפור אחד על מישהו שהוא נורא רצה להתפלל, הוא לא יודע לקרוא, אז הוא שרק בבית כנסת. עכשיו, אסור לשרוק ביום כיפור, והוא שרק בכל הכוח, נפתחו שערי שמיים. ומישהו אחר גם כן לא ידע לקרוא, אז הוא רוצה להתפלל, אז הוא צעק א', ב', את כל האותיות. בוא, באה בת קול, אומרת, תראו, מה זה? כאילו, החיבור בלתי אמצעי והישיר, שהוא לא דרך חוקים נוקשים, והלכות ודינים, וואי, אתה לא מאמין, ויהדות שהיא מפחידה, שמישהי שהפחידו אותה במקווה, שאם היא לא תעשה את המקווה נכון, אז יהיה דין כרת עליה ועל בעלה, מה שאומר, דין כרת משמיים, שצפויה להם מיתה. מה, היא הולכת למקווה והיא מפחידה אותה, כן. זה גם בוגס, זה גם סוג של סיפור, אני לא חושב שאם כן מקווה ככה או לא ככה, אז בגלל זה יוציאו אותה להורג משמיים, בגלל... מה זה ההפחדות האלה? הדת, תראה, יש ארבע אפשרויות שכל אחד יכול לבחור ביניהם. או להיות דתי, או להיות רוחני, או להיות גם דתי וגם רוחני, או להיות לא דתי ולא רוחני. אין אפשרויות אחרות. ממש מעניין. 4 אפשרויות. מה האפשרות הכי קלה? לא זה ולא זה. אפשרות לא רעה בכלל. לא זה ולא זה. מה אני עושה? רואה טלוויזיה, הולך למסעדה, נוסע לחול. מת בסוף וזהו. מת. כולם מתים. כן.
לא חשוב מה זה, בסוף כולם מתים. כן. עד שאתה מת, אתה יכול לבחור לך אחת מהאופציות. הרבה בוחרים לא זה ולא זה, סבבה. מה האפשרות השנייה הכי קלה? נראה לי שרק רוחני. לא, להיות דתי. רק דתי? כן, דתי אומרים לך מה לעשות, אתה סבבה, יש לך מסגרת. קיבלת חוקים. כן, אתה יודע מה אתה עושה, גם יש לך תמיכה, הקוף 100, הקהילה הזאת, גן ילדים והבית ספר. זה חוזר לאג'נסי. אבל יש שיגידו שזה מאוד קשה לעמוד במצוות. מאוד קשה, מאוד קשה. אבל דתיים מסתדרים עם זה. להיות דתי. כן, בלי, אתה יודע למה זה מתחבר לי? תמדתי את טוני רובינס לאחרונה אומר, שבעצם יש שתי מוטיבציות. מוטיבציית פול ומוטיבציית פוש. ופול יכולה לקחת אותך רק לווליום מסוים של עשייה. מוטיבציית פול, אני אמרתי קודם פוש, התכוונתי. פול כזאת שמושכת אותך אל עבר משהו, כשאתה, זה מוטיבציה אינסופית. כן, והפוש זה מקבץ אותך. הפוש זה מקבץ אותך, כן. אתה לא יכול לגרום, יש מעט מאוד שאתה יכול לעשות ככל שאתה רק רוצה לגרום למשהו לקרות. כן, אבל בלי להעליב. אז רק דתי, גם סבבה. גם דתי וגם רוחני, גם אפשרי. תשמע, היו אנשים שהיו גם דתיים וגם רוחניים. הבעל שם טוב. רבי נחמן. הרמב"ם. היו צדיקים, או צדיקים נסתרים. גם שומרי דת וגם רוחני. או להיות רק רוחני. והרוחני זה המסע האישי שלי, רוחניות זה, אל תספרו לי סיפורים על כל מיני דברים שהם מעבר לטבע, ואני לוקח אחריות לנהל את הראש שלי ואת הרגש שלי, ולהביא מנהיגות מרגיעה. זה רוחניות. ולהחזיר את ההרמוניה והבריאות. 4 אפשרויות הן מקובלות. אני לא דתי של בודהיזם, כי הבודהיזם הוא לא דתי במהותו. זה נכון שלקחו אותו אחרי זה והפכו אותו לדת, אבל מי שעשה את זה זה הפוליטיקאים, שרצו לכנס את העם, כי בשביל לשלוט על העם לא מספיק רק צבא. צריך לשלוט עליהם עם צבא, ולהביא להם גם כמורה. השילוב הזה הוא שבטקסים, בכנסיות באירופה, אז בא המלך ועומד לידו נציג האלוהים, ואז השילוב הזה של אני המלך, נציג האלוהים אומר שאני המלך, אני אומר שהוא נציג האלוהים, אנחנו בסבבה, ואז כן. זה עובד טוב ביחד. זה גם עבד נגיד במצרים הקדומה, או בכל מקדשים הגדולים ש... כן, אני יכול ברשותך, שהמקום שממנו אני שאלתי את החיבור הזה בין יהדות אני חושב שיש אנשים שרוצים ללכת לכיוון מדיטציה, ללמוד עליה יותר ואת החשיבות שלה, והעולם מונחים שלהם הוא עולם יהודי. אז איך אתה היית אומר להם, מעביר להם את השיעור שבמדיטציה? איזה מקסים. בשפה היהודית, כשרבי נחמן דיבר על התבודדות, על האדם להתבודד גם ממחשבותיו, גם מיצרי ליבו, וגם מצרותיו, כדי שתהיה בו דבקות במהות שהיא אור. אני מביא לך את הבודהיזם בשפה בשפה יהודית. מדהים. המהות היא אור אינסוף, ושהנצח משתקף בו. האור הנסתר הוא לא אי שם במקום אחר, הוא נוכח בכל מקום. הדלת אל האור נפתחת מבפנים, ולא מבחוץ. לא יקרה מצב שבו קבר של צדיק יעשה לך את הקטע, או מטה הארון יפתח לך את הלב. זה לא עובד ככה. אם זה עובד ככה, היו נוגעים לך במטה, ולזה היה כולם.
אין לצדיקים את היכולות לפתוח לאדם את שעריו, עליך לפתוח מתוכך. כדי לפתוח את השערים צריכים להיות אמיץ, כי הקונספט דווקא חומת הגנה. ומה אני אומר? לפתוח. זה מאיים. לפתוח למשהו שהוא גדול ממך, חזק ממך, ויסודו מחוץ לזמן הווייתו. אתה יכול בבקשה להוריד את זה למעשים? אני יודע שאתה לא אוהב שאני אעשה את זה. אוקיי. יש שיר סופי, שהם שרים, הנה אני, כולי שלך, מכיר את זה? זה שיר של רומי. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. זה פתיחת שערים. זה סוג של התמסרות. להגיד את זה בפועל? כן, בתור מנטרה של מדיטציה. מה אתה אומר? כן. בתפילה היינו אומרים, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כאילו אתה משחרר, וזה יבוא. אז התרגול פה הוא לא של עשייה ושידור, כאילו המקלט. או שהוא יכול להיות בשידור, וזה לקרוא מהסידור את התפילה, אתה בשידור, או להעביר את המקלט, את הרדיו למקלט, לקליטה. עכשיו כשאנחנו עושים את זה, צריך לדעת לנשום נשימה נכונה. גם אל החזה וגם אל הבטן. בואו נעשה רגע ניסיון, קטע מתחום היוגה. תנשום עכשיו כאילו מהחזה מגבוה. כן. ועכשיו תנשום רגע מהבטן. עכשיו אני רוצה שאתה מכניס אוויר, הבטן תצא. כן. כן, ולא הפוך, יש נשימה הפוכה. מכניס, מוציא. עכשיו תראה, תחזיק ככה את האצבעות, ותגיד, כאילו עכשיו זה לא רק אתה, זה אנחנו, עם עוד כמה אנשים אנחנו ביחד. האם יותר נוח לך לנשום מהחזה או מהבטן? חכה, תחשוב. עכשיו בוא נשים את האצבעות פה. עכשיו תנשום. ותחשוב איפה עכשיו הנשימה. כדאי שתגיד למאזינים, מה בעצם תעשה? לא, הם ירגישו. מי שלא רואה. הם גם מי שלא רואה אותנו, נכון. למעשה, האופציה הראשונה הייתה להחזיק את הגודלים עם האצבע המורה. עם האצבע המורה. אצבע המורה. ואז אנחנו מצידים את הגודלים לקמיצה, שהיא זאת שקרובה לזרת. והידיים אתה מניח על הברכיים. הידיים על הברכיים כלפי מעלה. נכון, טוב שאמרת, נכון. עכשיו תרגיש את זה רגע. עכשיו אנחנו עם הקמיצה. הם בליבי כל הזמן. נכון, אתה אוהב אותם. מאוד. ותנשום, ותרגיש. עכשיו נצמיד את הגודלים עם האצבע המורה. תראה איזה הבדל מדהים. עכשיו, אני לא רוצה לגלות לך, אתה תגיד לי. זה יותר קל לי. זה יותר קל לך? האצבע המורה. וזה הולך לבטן. וזה הולך לבטן. כשאתה עושה ככה, נפתח למעלה. תראה איזה קטע. האם אתה רוצה לחזק את הנשימות בטן? זה אצבע המורה. אתה רוצה לחזק את הנשימות של החזה, של התרגשות, זה. וואו. תראה כל מיני דברים כאלה מתחום היוגה. אנחנו לא יודעים במהלך היום כמה תנועות כאלה אנחנו עושים המון דברים משפיעים על ה-well-being שלנו. הידעת שכשאנחנו עומדים עם הרגליים מצביעות קדימה זה נכון, אם אנחנו עומדים רגליים החוצה כמו צ'רלי צ'פלין, זה גורם לכאבי גב. כן. ישבו חכמים ודייקו את ההליכה, את הישיבה, איך להחזיק את הידיים במדיטציה, את הצוואר, את הסנטר, את השפתיים. שפתיים סגורות, שיניים לא נוגעות. שיניים נוגעות מייצר לחץ, מייצר רעש בראש.
לנתק את השיניים, אבל להצמיד את קצה הלשון לגג הפה, כי זה סוגר מרידיאן שעובר מקדימה של הגוף. אומנות של נוכחות, איך להצביע עם רגליים קדימה, איך להחזיק את הראש, איך לנשום גם אל החזה, גם אל הבטן, איך לדבר בקול כזה, ולא בקול שהוא גרוני שהוא מכאן, איך לפתוח את הדיבור שלא יישמע ככה, אלא שישמע ככה. וואו. אלה הלימודים שלנו. יש לך תרגיל לבן אדם שממש קשה לו 2 דקות להיות בשקט? מי שיש לו הרבה אש, אז הוא לא יכול להיות בשקט, אז הוא חסר מנוחה. שיעשה את מדיטציות בפעילות, בהליכה. כמו מה? למעשה, הכל זה מדיטציה, כשעושים את זה בנוכחות. מדיטציה זה לא משהו שהוא מסתורי. מדיטציה זה משהו שאתה עושה אותו, ואתה אוסף את עצמך לתוכו. אחרת, בלגן. מי שאוסף את זה, יש לי ספרון שאני מתאר בו 120 סוגי מדיטציות. וכל אחת, מהמזרח, טיבטיות, כל מיני כאלה. איפה אפשר למצוא את זה? בכל מיני מקומות. בחנויות, לא חשוב. לא זה הפואנט המדיטציות. החוט ששוזר בין כל המדיטציות, זה החוט שעובר במחוזת הפנינים האלה. הפואנטה היא לא הפנינים, היא החוט. אתה לא רואה אותו, את החוט. אבל המחוזת זה החוט. היא מחזיקה את זה. והחוט שעובר ושוזר את כל המדיטציות, זה שאתה מהאמצע מפעיל את הראש והרגש שלך. עכשיו עושים את מה שאני אומר לכם לעשות, לא מה שבא לכם. אז מה דעתך על תרגילים בסגנון של ספירת הנשימות? בטח. 10 קדימה, 10... זה בעצם מה שזה עושה, לא? אותו דבר. זה בעצם אומר למוח, אני עכשיו מתביית על משהו שאני החלטתי שזה הוא. אני החלטתי שזה מה שעושים, והראש אומר, אבל למה ככה? אתה אפילו לא מסביר לראש. כי הראש אומר, תשכנע אותי, ברגע שאתה מתחיל לשכנע את עצמך, הפסדת. אתה יכול להרחיב על התרגיל הזה בבקשה, למי שלא מכיר? אתה אמור לעשות משהו שהוא לא טבעי, כמו ללכת מאוד לאט. לא טבעי. והראש אומר, רגע, אבל בוא נחמר. לא. למה? ככה. אתה לוקח את שני החבר'ה שלך הפנימיים, את המיינד שלך, ומאלף אותו. ממצב שבו הוא קוף משוגע שמקפץ, למצב שהוא נמר שמוכן לקפוץ לאיפה שאתה תגיד לו. אומנות המיקוד והפוקוס. בשביל זה צריך לאסוף את עצמך, לאסוף את המתרגל הזה. אין קדושה מיוחדת במדיטציות, אין מצבים של אורות וריחוף, לא זה הקטע. אימונים, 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 ומי שמאמן את מי זה אתה, את המיינד שלך. זה החוט שעובר דרך כל המדיטציות. בשביל שזה יהיה מעניין, אז פעם סופרים נשימות, פעם מסתכלים על צבע, פעם צלילים, פעם חוזרים על מנטרה, כל מיני הפעלות של קייטנה. אבל סוף סוף יש מדריך לקייטנה הזאת, וזה אתה, וברור מי הילדים, וברור מי המדריך. זה מדיטציות. איזה מדהים. כן. החוט הזה, האם אתה חושב שלמעשה היכולת להתפלל, להיות בעצם בריק, זה אותו יכולת? או שזה משהו אחר לגמרי? מקסים, בהתחלה כן. אתה אוסף את עצמך לתוך התפילה. אבל מהר מאוד אתה לומד את התפילות בעל פה. ואתה אומר אותם בשביל לצאת ידי חובה. אתה אומר תפילת המזון, אתה לא מאמין, אתה ממלמל את זה בעל פה, אחרי כמה זמן אתה לא יודע את זה, ותוך כדי שאתה ממלמל את תפילת המזון, אתה חושב מה תעשה אחר כך, ומה זה, זה לא זאת הפואנטה. כן. צריך להיות איזה כיף החיים, ואיזה כיף ללמוד את הדברים האלה, ואיזה כיף לעבוד עם עצמך, ולהרגיע את עצמך, ולהגיד לעצמך, אני אוביל את עצמי למקום טוב. לפני כמה ימים הלכתי עם בת זוגתי לעיסוי, מסאז' ובאיזה שלב ממש מיהרנו להגיע.
ופתאום נפל לי האסימון שאנחנו למעשה ממהרים ליהנות. ממהרים להירגע. נכון, גדול. וקלטתי את הפרדוקס, ובזמן אמת הצלחתי להירגע בדרך. אוקיי, אז רגע נעצור פה. מי שקלט את זה, זה אתה. הראש שלך, הוא צעק לך בפנים, מהר, מהר, צריך למהר, אנחנו מאחרים. ואתה בהתחלה הקשבת לו. אבל אז צפית, עשית הערכה של הנתונים. ואמרת, רגע, אנחנו עכשיו הולכים ליהנות. אתה מכניס אותי עכשיו לסטרס. יש כאן קונפליקט. מי שחשב את זה והעביר את זה, זה אתה, וזהו סימני ההתעוררות של המנהיגות שלך. ככה בדיוק זה נראה. רוב האנשים, אין להם את זה תוך כדי. הם סובלים פה ויסבלו שם. אתה יודע, זה ממש מעניין, כי מה שאמרת מקודם על איך שתיארת מדיטציה, והיכולת להגיד לגוף או למוח, לא עכשיו, אני פה בעל הבית. כן. זה משהו שאני מוצא מאוד נכון בהקשר גם של כושר ודברים בסגנון, שמאוד קשה לי לעתים לעשות, ואני למרות זאת צריך לעשות. אז זה אותו קולות בראש, אני מרגיש שזה ממש מפתח את אותו שיר שאתה מדבר עליו. נכון. להגיד לגוף, אני יודע שזה קשה, אבל אני פה בעל הבית. נכון. למה? ככה. החלטתי. גם ספורט הוא מנהיגות. גם מדיטציה, גם ריצה היא מדיטציה. המון יופי יש. עכשיו אבל אנחנו ניקח את זה למקום, נכוון גם את הספורט, גם את הזוגיות, גם את החיים כולם. נכוון למקום של אור. נחשוב רגע, איך להסביר את זה, מה הכוונה? שאתה אומר... כמו שאמרת מקודם, עם העתיד הטוב שאתה רוצה ללכת אליו. אתה תופס את בת זוגתך, קרוב קרוב, מסתכל לה בעיניים, ואתה אומר לה, אני רוצה שיהיה לנו טוב. אני רוצה שתאהבי אותי ושאני אוהב אותך. אני רוצה שנרגיש ביטחון אחד עם השני. אני רוצה שלא נחפש מה לא בסדר, שנראה את היופי. אני יודע שאנחנו בהרבה דברים שונים. נעשה מזה מסע נהדר, נעשיר אחד את השני במקום להתעצבן. תשמחי עליי ואני אוביל אותנו למקום טוב. ואם יהיה כל כך טוב, זה יהיה מקום שאנחנו נשמח לגדל בו יום אחד ילדים. תאר לעצמך שיחה כזו של מנהיגות, שאתה עושה לה, תופס אותה באהבה וברוך, והלב שלי פתוח אלייך. תפתחי את הלב שלך אליי. תאהבי אותי ואני אוהב אותך. תהיי שלי ואני אהיה שלך, ואנחנו נלך למקום של בית שהוא יהיה בריא ונעים, ונוכל לנוח בו. וואו. מה את אומרת? והיא תגיד לך, וואו. מה שאני אמרתי קודם, בוא נעשה את כל העולם ככה. בוא נגיד, אנחנו העולם. אנחנו אומרים למנהיגים שלנו, תופסים אותם ככה, תעשו לנו בית טוב. תעשו לנו שיהיה לנו נעים. כמו בבית שלנו, ככה בשכונה, בעיר ובכל העולם. זה אפשרי. אתה נוגע פה בשני דברים שאני ממש, ממילא רציתי גם שנדבר עליהם, אבל גם זוגיות וגם מנהיגות. מה אתה חושב שבעצם, גם הערך של זוגיות לחייו של אדם, ומה ההקשר של זה למנהיגות, אבל אני אשמח שנגיע לזה בהמשך. וואי. אז קודם כל, זוגיות. מה הקטע של זוגיות? תשמע, חלק מהחבילה שקיבלנו לבוא עם גוף, זה מחייב זוגיות, כי הקטע של זוגיות הוא הישרדות הגזע, המין האנושי. אנחנו מתוכנתים לזוגיות. בלי זוגיות, קרבה, לשמור על צאצאים וזה, אנחנו בלי ילדים, ונגמרת האנושות בתוך מעט מאוד זמן. אז אנחנו מחוותים לזוגיות. כמו שאתה מחוות לאכול ולשתות מים, להתקלח, זוגיות, זה צריך כל כך להתעלות מעל זה בשביל לבחור בחיים הרמוניים בלי זוגיות. אז
ביהדות הוציאו את הנזירות היהודית מחוץ לחוק, כי היו במדבר, איסיים, קומראן וכל זה, הם לא היו בזוגיות. אז יש ביהדות את הקטע של המצווה הראשונה ביהדות, הכי חשובה היא, פורבו? כן, ובגלל זה אין יותר נזירות. אז היהודים הוציאו את זה מחוץ לחוק, בהודו, שיש להם המון הודים. הוציאו מהחוק את הנזירות, כן. ביהדות, כן. זה לא חוקי. ובהודו יש את הנזירות, כן. יש כל כך הרבה אנשים. כן. כל מי שרוצה, תהיו נזירים, לא קרה כלום, אף פעם לא היה להם מחסור של האנשים, וגם לא בסין, כן. וגם לא ביפן. אז יש מעט נזירים שהם מפרגנים להם לחיות בלי זוגיות, אבל זה לא האנושות, הם חריגים. אנחנו בנויים לזוגיות. נשים וגברים. מה הקשר של תשוקה במקום הזה של המוח האוטומטי שדיברנו עליו? כן, של הראש והרגש. כן. כי אם אתה מתאר אותנו כשזה בטבע שלנו, ואנחנו למעשה מתוכנתים לחשוב באופן הזה. כן. תשמע, על גברים או אנשים. יש הבדל? בטח, גברים זה תקלה גדולה. הגבר, משהו בראש שלו, וברגש, הוא צריך כאילו להתפזר. הוא מהרג'ה, הוא רוצה 4 נשים. זה מה שהוא חושב שזה יהיה יותר טוב. האמצע, הוא אוסף אותו ואומר לו, לא, היא שלי לכל החיים. אני בעל הבית. אני בעל הבית, ואני רוצה להתמסר לזוגיות, כי כשאני אוהב אותה, היא תרגיש את זה, וכשאני מחבק אותה ומסתכל על מישהי אחרת הולכת עם כפתורים פתוחים, אני לא פה, והיא תקלוט את זה, ואני אתפזר, והיא תרגיש את זה. והיא לא תאהב את זה, והיא תריב איתי על הכל, והיא לא תהיה מאושרת. מישהו פה צריך להביא, אני הולך להיות דתי בזוגיות שלי. דתי שמחויב, לעומת חילוני של זוגיות, שהוא גם זוגיות, אבל לא חילוני. זה ממש מעניין. זה ידרוש ממך להיות כאילו חוזר בתשובה ומאמין. אני מאמין באהבה איתך. ואני אתמסר רק לזה. כי איתך תהיה לנו אהבה נהדרת וזה, ונעוף ונפרח ויהיה לנו שקט. אני יודע שיש בתוכי, כמו שבכל החי הגברים, המון תשוקה של, כן, אני רוצה גם אותך, אבל גם, זה התקלה הגברית. לנשים אין כל כך את הקטע הזה. יש בשלב יותר מאוחר. שוב, מבחינה אבולוציונית, הידעת שבאמריקה 25% מהילדים הרביעיים הם לא של אבא שלהם? זאת אומרת, קטע, אחרי שהאישה יש לה 3 ילדים, כן. הילד הרביעי כבר היא רוצה ממישהו אחר, להגדיל את המעגל הגנטי, ולהביא משהו מעורבב, והיא רוצה מישהו שהוא סבבה. אתה אומר, גברים תעצרו ב2. תעצרו ב2. אז הביולוגיה היא מתעתעת בנו חזק. כן. לקחת את הביולוגיה למקום של אהבה, מחויבות לאהבה, זה רוחני, להישאר רק עם ביולוגיה, זה להתפזר, וזה הדברים הרגילים, הבלגן הרגיל. גם פה מחכה לך מסע של ארוך שנים, של לטפח את אהבת חייך, ולהאמין, לבחור. עכשיו, איך אתה יודע לבחור? אתה לא יודע לבחור. אתה מאמר. וזה האימור הכי גדול בחיים, אתה לוקח אותה, ואתה אומר, אני יוצא איתך למסע שזה את ואני. של אהבת אמת. וההרפתקה הענקית, והקטע הוא, כי אתה אומר, אני לא יודע אם זה יצליח או לא יצליח, כי אני מראה לך פה את הנתיב, כאילו, אני לא יודע אם נגיע לשם או לא נגיע לשם, אבל במי זה תלוי? אתה גם נגעת בהבדל בין בנים לבנות, שאני ממש אשמח שתרחיב, אבל המקום הזה של הגבריות שלא מסופקת, גם אני אשמח יש אנשים שהם בעצם ממש בשלב הראשוני, אתה מדבר על למצוא את אהבת חייך, הם לא מוצאים אפילו את היחידה שתסתכל עליהם בכלל ברחוב, ככה הם מרגישים, יש המון גברים ככה מרגישים, אני מקבל מהם גם הודעות. מה להם אתה חושב שיעזור לשמוע? יש כזה היום דיבור, בגלל כל הרשתות החברתיות, והתמונות, שאתה נחשף לבחורים, ריבועים בבטן, כולם ככה, ובתמונות הם נראים נהדר. יצא
ש90% מהנשים רוצות 10% מהגברים. כן. שמעת את הדבר הזה בעבר? ברור. עכשיו, אם אתה לא ב10% האלה... נתונים, רק שאני אעזור לך לדייק את זה, שזה בעצם נתון מתוך מחקרים על אפליקציות היכרויות. כן. שבעצם נשים נמשכות רק ל10%. כן. כן. אבל אם אתה ב90%, כן. ואתה לא עם הריבוי עם הבטן, עכשיו, אז אתה אומר, רגע, אני רוצה להיות אטרקטיבי גם. והדרך היא לא להיות אטרקטיבי חיצונית. אתה צריך להביא את זה, את המוכנות שלך, את הרוחניות שלך. זה ינצח את הנתונים שכאילו אתה לא בשרירים, בגובה. מה זה בדיוק? זה. תפוס אותה, תסתכל לה בעיניים ותגיד לה, מילים של אהבה, של אמת, את עצמך. היכולת להיות אמיתי. בנוכחות אמיתית. כן, כן. אינטימיות. אינטימיות. כן. ואישה נמסה, כי זה מה שהיא מחפשת. אני ארחיב על זה רגע טיפה. אני ממש אשמח. כי די, כבר אנחנו פה המון זמן. זה בסדר, יש לנו זמן. אלא אם כן, אתה, לא, מה, אני לא רוצה להתיש את האנשים. אל תדאג, הם ילדים גדולים. תשמע, האישה היא לא נמשכת לזר. היא לא רוצה זר, כי האישה במערה, ועוברים כל מיני אנשים. היא לא רוצה שמישהו יעבור, ירביע אותה, וימשיך הלאה. היא רוצה שמישהו יבוא ויישאר. למה? כי סיכויי ההישרדות של צאצאים, כשיש אבא בסביבה, עולים. למה? ברור, כי אבא גם נותן מודל לחיקוי, אבל הוא גם שומר על השבט פיזית. שומר, מביא אוכל. כן. הוא איתה. כן, ברור. הוא שומר כשהיא הולכת להתקלח, כשהיא הולכת לנהר וזה. אישה לא רוצה זר שיעבור ויפרה אותה. היא רוצה שמישהו יישאר, היא תראה שהוא בסדר, ואז הוא יפרה אותה. ואז הוא יהיה מחויב. היא עושה את זה לא בשבילה, בשביל הילדים. אז מה אנחנו מבינים? שאישה לא מחפשת זר או זרות. כשהגבר לא מתקשר עם האישה, היא מרגישה שהוא זר. כשהגבר הוא לא זר, היא רוצה אותו. זה מה שהיא באמת רוצה. מה האישה באמת רוצה? גבר נוכח. היא לא באמת רוצה ריבועים בבטן, שלא יישארו לו, אגב, לאורך זמן, זה עוד דברים כאלה. היא רוצה גבר שהוא ההפך מזר. ואם אתה לא מדבר איתה, ואתה מרוחק, אתה זר. היא לאט לאט מאבדת בך עניין. הדרך שלך אליה היא לא בלהיות זר. האם לדעתך זה תקף גם לזרות? זאת אומרת, גבר צריך לקחת את המסר שלך כרגע, גם עבור מישהי זרה, לאו דווקא בת זוג, גם מישהי זרה רוצה ממך את הנוכחות הזאת שאתה מדבר עליה? תרצה בסוף, כן. כל אחד, זה מה שכל אחד רוצה. וואו. זה מה שהן רוצות. את הנוכחות שלך. זה חזק מהמוח התבוני. זה יושב במקום הרבה יותר עמוק. על המערה, אנחנו כולנו אדם קדמון בסופו של דבר. התרבות המודרנית היא רק אלפי שנים ביחס למאות אלפי שנים של היסטוריה. אז זה עכשיו התפתחות. אתה נוגע בדיוק בנקודה גם שמחברת אותנו למנהיגות לדעתי, כי מנהיג טוב, אני מניח שזה אותה נוכחות. נוכחות גם חשובה באיך אתה מנהיג. מהאמצע. מנהיגים טובים, מנהיגים מהאמצע, לא מהראש ולמראי. אחרי שהוכחת שאתה הצלחת להנהיג את עצמך, עכשיו אתה יכול להנהיג אחרים. ואנשים חשים בזה, הם מרגישים את זה. ככה הם יודעים היו לך הרבה מורים באקדמיה, נגיד. יש מורים שאתה מאמין להם, ויש כאלה שאתה לא מאמין להם. אתה קולט, אתה חש. יש לנו יכולת לחוש. והראש לא מבין את זה, כי הראש הוא מנתח נתונים, זה מקום אחר של אינטואיציה, ולנשים יש אינטואיציה, והן יודעות.
לוקח להן 10 שניות לדעת אם יש לך את זה או אין לך את זה. זה לגמרי, כן. כן. כי ליאת יקיר אומרת שזה בגלל שהן, דוקטור ליאת יקיר, דוקטור לביולוגיה ורגשות ואהבה, היא אומרת שבעצם המערכת העצבית היא יותר נועדה של אישה לתינוק מאשר לעצמה אפילו. נכון. לכן היא נורא רגישה לסכנות הסביבה. נכון. כן. היא רגישה כי היא צריכה לחוש ולהבין את התינוק באופן שהוא לא מילולי, כי התינוק הוא איזה שנתיים, הוא לא ממש מילולי. אז היא צריכה להיות אמפתית. אמפתיה זה ההפך מאוטיזם. כן. החוסר יכולת להיות אמפתי זה אוטיזם. זה הסקאלה. כן. זה מאוטיזם לטפשת הריון. אנחנו קוראים לזה. כי פורסט גאמפ, הוא עשה חישובים נהדרים במתמטיקה, אבל הוא לא ידע להרגיש אנשים. מבחני אמפתיה מראים לך כל מיני אימוג'ים, ואתה צריך כועס, עצוב, שמח. עכשיו, ככל שאתה יותר אוטיסט, אתה מזהה פחות, וככל שאתה יותר רגש, אתה מזהה יותר, אז מוסיפים לך עוד אימוג'ים, מופתע, מבולבל, עייף, מאוכזב, ישנוני, מאוהב, ואז זה נהיה עוד יותר מסובך. ואנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו מפסיקים להבין, ונשים ממשיכות להבין. מרתק. אני רואה סרט עם אשתי, ואז יש איזה משהו, והיא עושה הבאה שחקנית. למה היא מתכוונת? אני שואל את אשתי. היא מסבירה לי. עכשיו עוד משהו. מה עובר עליה? היא מבינה אותך. עכשיו אני לא מבין, כי זה לא מילולי, היא עושה כל מיני הבאות. אבל אשתי מבינה את ההבאות שלה, מה הן אמורות, ואנחנו כאלה. רגע, זה גם נשים בכל שכבת גיל, זה הכי בולט בילדות. שנשים הרבה, כאילו ילדות, הרבה יותר בוגרות, מודעות סביבתית, מאשר הבנים באותו גיל. כן. אבל עדיף להיות גבר, אם אתה שואל אותי, כאילו, אני לא הייתי מתחלף. גם אני לא הייתי מתחלף, אבל לא הייתי בטוח שלשם. אבל גם אין אמורות שהן לא מתחלפות. לא כולן, יש הרבה שכן. לא יודע, אני שואל, טוב שכך, שכל אחד יהיה שמח בחלקו. אצלנו זה יותר פשוט המערכת, אבל כן מצליחה מנהיגות פנימית וחיצונית ובזוגיות. כאילו, תהיה אריה והיא תהיה לביאה. תהיה אריה שלה, והלביאה היא, וואו, הלביאה היא עושה את רוב העניינים. כן. עכשיו, זה קצת לא פמיניסטי להגיד, אבל העולם הרוחני הוא כן מדבר על זה, תהיה אריה ותהיה הלביאה. מה, את תהיה אריה? מה, אתה תהיה הלביאה? ברור, אני לא חושב שהרבה במאזינים שלנו לא יסכימו. לא יודע, אבל שכל אחד יבחר איזה חיה רוצה להיות. אבל, כי היום יש כל מיני דברים, ריבוי זהויות. מגדל בבל. אבל, אם אפשר ברשותך, שרנו מאחור את הסיפור האישי שלך, במובנים מסוימים אני כן אשמח שתיגע בו. אם אפשר, את החלק הזה שבו נשאר פתוח של גדלת כאדם דתי, היית בצבא, היית לוחם, והפכת לנזיר בודהיסטי. כן. אתה יכול להרחיב איך זה קרה? קטע. מטורף. ירושלים, קודם כל לגדול ירושלים זה מדהים. ירושלים היא מהממת, אבא שלי נולד בעיר העתיקה. סבא שלי גם, סבא שלו גם. אז, ואני בתור ילד נורא אהבתי את העיר העתיקה, וזה סקרן אותי. מנזרים, מסגדים, כנסיות, מערות, בתי קברות, בתי כנסת. כי ירושלים מחושפת. אתה רואה אנשים באים, נזירים חבשים אתיופים, נזירים צרפתים עם גלימות חומות, נזירים אנגלים עם צלב, נזירים רוסים, נזירות רוסיות, נזירות הולנדיות, נזירות פיליפיניות, נזירות מכל העולם, ומוסלמים מסוגים שונים, ויהודים מסוגים שונים, ואתה הולך ואתה רואה מלא אנשים דתיים, כל אחד לבוש אחרת, אבל כולם עלו לאותו דבר, לחפש את הקדושה של ירושלים, שמרגישים אותה, שאתה שמה, ירושלים, כשאני בירושלים, אני אוהב לנסוע שמה, אני עוצם את העיניים, ואם אני עם אנשים איתי, אני אומר להם, תעצרו רגע,
להרגיש את ירושלים. לא רק לראות. תרגישו בגוף את הרעד של רק להגיד ירושלים. זה קסם. כי היא יושבת על צומת אנרגטית. אני חובב גיאומנציה, אני גיאומנציולוג חובב. גיאומנציה היא תורת המרידיאנים של כדור הארץ. לא סיפרתי לך את זה. גיאו זה... אז הגיאומנסים אומרים שכל דבר חי יש לו מרידיאנים, ובמדעים חיים יש ערוצי אנרגיה. וירושלים יושבת על ערוץ חזק מאוד של הסורי אפריקאי ועוד כזה. ירושלים היא כזאת צומת פועמת של תדרים, שאנשים שם, סינדרום ירושלים, מאשפזים 20 אנשים כל שנה, תיירים שמגלים את האור ומורידים את הבגדים, אומרים שלום עולמי, ומאשפזים אותם, זה ידוע, סינדרום ירושלים. ככה גם מיקמו את האשרמים הגדולים של הודו, המקדשים, היו באבות והיו יושבים במקומות, פתאום אתה יושב במקום ואתה אומר, וואו, התדר פה חזק, ללא מאמץ, יש פה רעד, יש פה נוכחות, ואז הם נשארים שם, אחרי 50 שנה, 100 שנה בונים להם, ואז כל המקדשים יושבים על צמתים של ערוצי אנרגיה מדהימים. ככה זה נולד, ככה מקומות רוחניים נולדים. אז לגדול בכזה מקום, ולהתפלל במקומות כאילו קדושים, אבל עזוב את המילה קדושים, מקומות אנרגטיים, פועמים. וזה פתח אותי לרוחניות, ממש הייתי מתרגש מאוד. אז זהו, השאלה היא בעצם מה גרם לך לעזוב את זה? את היהדות? כי הייתי הולך בכנסת, והייתי לומד, ולמדנו דינים והלכות, וזה היה משעמם, סך הכל. זה כל משפטים, תראה, לאישה אסור ללכת עם תפילין, אבל אם היא מוצאת תפילין, עכשיו מותר לה להרים, לא? אם היא מוצאת בשבת, לשים על הגדר, כאילו הלכות, אתה סוגר את הדלת של המקרר בשבת, נפל המגנט. מותר להחזיר את המגנט בשבת, או צריך לחכות למוצאי שבת? כי אסור לבנות בשבת, והאם להחזיר את המגנט בחזקת בנייה או לא. מותר ליטול ידיים עם המחמים בחורף, כי אסור לבשל בשבת. אז מה הם חמים? זה לבשל או לא לבשל? אבל זה לא רוחניות, זה חוקים, דינים, הלכות. אז לא עניין אותי כל כך. חיפשתי יותר. ואז הבנתי שבגילי אף אחד לא לימד אותי את זה. שאלתי שאלות, לא ענו לי. בבית כנסת. ועזבתי, אמרתי, היהדות זה מתנס, הבית כנסת זה מתנס. חגים, סבא מגיע מנחדים, נחמד, שבתות, אחלה מתנס, תוכן טוב, דרשה בשבת, כל הכבוד. אבל לא חיפשתי מתנס, חיפשתי אשרם. ואז הייתי במלחמה, והיה נורא מעניין. לבנון השנייה. הראשונה. 82 כבר הייתי שם, וכבשנו מחנות פליטים, הייתי רשדיה, צור, צידון, וקורס מקים עשיתי בביירות. ויריתי שם באיזה מחבל, וראיתי עשרות מתים, מחבלים מתים, כאילו, קצת שיבש אותנו, את כולנו אני מאמין. 1.5 שנה הייתי בלבנון, אני חושב על הצעירים שבעזה, טורף. כמה מהם ייסעו ויחפשו גם כן תשובות. ואז ככה השחרור נסענו לחול. כי היה קטע שאתה משתחרר ומגייסים אותך למילואים אחרי, כמו שעושים היום. אז לא רצינו עוד מילואים, חלס, כאילו 1.5 שנה זה המון זמן להיות בלבנון. ונסענו, ואז 1.5 שנה טיילתי בעולם, ושם נחשפתי לבודהיזם. חזרתי, למדתי באוניברסיטה, התאהבתי בבודהיזם. זה יותר פסיכולוגיה מאשר כל דבר אחר. ואז אמרתי, אני חוזר למזרח, להיות נזיר. ידעתי לאיפה אני הולך, ידעתי מה אני רוצה. ואהבתי את זה, וחייתי שם. אתה יכול להסביר מה בבודהיזם דיבר אליך? למה דווקא בודהיזם? אמרתי, זה מה שחיפשתי כל החיים לשמוע. כל השנים. מה זה? העקרונות של נוכחות, דוקה, ניטשה, נטמן.
הבודה דיבר על העיקרון, תראה, במסע הרוחני, בכל הדתות מלמדים שבתוכך יש תיבת זהב, ואם אתה פותח את תיבת הזהב הנסתרת, בתוכה תמצא את אור וצלם האל, כי האדם הוא בצלם אל, וכולם האמינו באלים או באלות, בכל העולם האמינו, וחיפשו את להיות כמו אל, או למצוא את צלם האל שבתוכנו. ובא הבודה ואומר, תפתחו את התיבה, ותמצאו בה אור אינסוף. היקום בתוכך. מעבר לאלים. גם האלים נתונים למעגל הסמסרה. גם לאלים יש התחלה וסוף. כן. טווח זמן אחר. אני גם הייתי שמח שתסביר את המונח סמסרה, אבל גם מה בעצם היה במנזרים, איך הפכת בפועל, מה היה, אתה יודע, אז המסע עצמו. לימדו אותנו קודם כל להתקלף, drop all your old opinions and views, keep a mind which is clear like space, moment to moment, just do it. Put it all down. Put it all down. Drop all your old opinions and views. כאילו לאפס לך את המוח ולפגוש את הדבר בנוכחות ישירה ללא תיווך. ואז אתה מתאמץ, הראש מפריע לך, שקט, תן רגע, שקט. בא לך להקיא כבר מהמחשבות של עצמך בלופ, בספין, במוח, די כבר. אבל מי שבא לו להקיא מהמחשבות, זה כבר אתה. מייצרים אותך בסיר לחץ כזה, של ישים לך את האש בתחת, ואתה שומע את המחשבות שלך, ואתה אומר, די כבר, שקט, ואז יום אחד אתה עובר מעבר למחשבות, שזה כבר אני. והמרחב מתחיל במקום בו המילים מסתיימות. מי אמר הסופי, לא הוא, חפיז אמר, אחרי שהוא מת, הוא אמר, יש מקום שהוא מעבר למחשבות. אפגוש אתכם שם. להכיר את הממד הזה. את המקום שהוא מעבר למחשבות, אבל הוא גם before thinking. כן. ועדיין אתה נוכח בו. זה עדיין אתה. אתה לא מסול, אתה ער, אתה חד, אתה נקי, אתה פתוח. על זה לפזר אבקת האהבה של חמלה, קרונה, compassion. ואז אתה צובע את המרחב הזה באור של אהבה. לא אהבה כזאת כללית, לא... חמלה פתוחה לעולם. זה היה ממש מה שלימדו אותך בפועל לעשות בה. כן. וואו. כן, ולשהות ולצבור רגעים כאלה, עד שהגוף צובר אותם, ואז קורה משהו שזה נתפס לך. לוקח זמן עד שזה יתפס. זאת אומרת, כאילו יש את הסוגיה של האם ההערה היא הדרגתית או פתאומית. sudden enlightenment מול gradual enlightenment. ואז יש את כאילו דיבייט, ההערה זה sudden, זה. אבל תשמע, הפתרון הוא כזה. כמו שאתה צובר, עובד, כמו שמים מתקררים, 80 מעלות, 79, 76, 16, 17, 2, 1, 0, בום, קרח, בום, משהו אחר, אוויר, צבע אחר, לא. אז זה gradual או sudden. הקרח הוא sudden. התהליך הוא gradual. לוקח שנים למסע הרוחני. אבל הוא התחיל אצלך, אצל אחרים, הוא התחיל בילדות כבר. תשמע, מה העיסוק שלך? סוג של מסע של חקר ולימוד, זה שיא הרוחניות. אבל לא רק אתה, גם מי שנמשך אליך, זה גם אנשים שהם בקטע הזה, והם יודעים שאין את זה בטלוויזיה. בטלוויזיה יש תוכניות בישול. זה דברים אחרים, זה נחמד, זה לא זה. מה זה? המחקר? על הדעת שיש משהו נשגב ועליון, ושאתה כבר בשפה הבודהיסטית,
קוראים לזה נשמות עתיקות, שהן כבר לקראת סוף מעגל הסמסרה הארוך, ואז יש להם סקרנות, והם מתחילים לשאול שאלות. יש אנשים שיש להם עוד 1,000 שנה, עוד 2,000 שנה, צריך להניח להם בקצב שלהם. הבודה אמר, בסוף כולם יגיעו. אבל יש אנשים שיותר קרובים לסוף, לסיום השירות הזה שאנחנו עושים פה בכדור הארץ. אנחנו, תקופת שירות, הרי אנחנו לא מפה בעיקרון. אנחנו כן מהעתיד. אתה יכול להסביר את עניין הסמסרה, מה זה בעצם? כן, זה ארוך, אבל זה אומר של תקופת הלידה והמוות. המסע הזה שאנחנו עוברים פה בכדור הארץ. אבל אנחנו במקור לא מפה, ובהמשך אנחנו נשתחרר מפה. אבל עכשיו בטוח שאנחנו פה. אפילו בלי הסיפורים, בטוח, אנחנו כן פה, ואנחנו עוברים פה את הדבר הזה של חוויה שנקראת חיים. והיא מסע מעניין של לימוד והתפתחות. עכשיו, אתה מגלה את זה בתוכך, לפעמים אתה יוצא מהגוף, וכאילו, איזה דבר מוזר זה הגוף הזה. איזה דבר. ממש. כאילו, הקשר שלך עם זוגתך, זה לא עם הגוף שלה, שזה עצמות ועטופות באור. זה קשר של הנשמות שלכם. אתם מתחבקים, אז ידיים מחבקות ידיים ונצמדים, אבל כשאתם ביחד, מה שקורה זה לא דברים של מעבר לזה, זה הנשמה מתרגשת, ולהכיר במסע הנשמות המשותף. אז סמסרה זה בעצם העולם החומרי, התקופה הזאת שאנחנו שהנשמה פה. עוברת. כן, כן. כשמסיימים את תקופת הסמסרה, אנחנו יוצאים לנירוונה. הבודה אמר, אני סיימתי את הסמסרה, אני פה, אני יוצא מפה, הולך ולא חוזר. אמרו לו, לאיפה אתה הולך? הוא אומר, קשה לי להסביר לכם את המקום הזה, כי הוא נורא נורא אחר מפה. אבל אל תדאגו, כולם בסוף משתחררים, שיסיימו את עוד 100 שנה או 80, עד שאתה מסיים את התקופת שירות שקיבלת, תקופת מאסר, של תקופות מאסר מצטברות, ואז אתה יוצא ואתה משתחרר. ואתה חנר, ואמרו לו, מה התחושה שם? הוא אומר, זה חופש, אני לא יודע אם... תשמע, אתה מכיר את זה, דניאל, כי יכול להיות אתה או אחרים. יש קטע שאם לוקחים סוג מסוים של פטריות, ואתה מרפא לתוכן, אתה מקבל סוג של חופשה של מרחבים אחרים, או במדיטציה, אז אתה לא פה, אתה במקום, כמו שאני אומר שכאילו באתי מהעתיד, לא באמת באתי מהעתיד, אוקיי? אבל מבחינתי, אני יודע איך זה מרגיש, אני מכיר, פה מוזר לי, פה לצאת החוצה, כמה אתם רבים, איזה בלגה, פה, נורא מוזר פה, נורא ילדותי קצת, ורבים, ועזה, זה מעצבנים אלה. ואת מי הם הרגו? את החבר'ה שעזרו להם הכי הרבה, שהיו הכי נחמדים אליהם. אנשים שהכרתי, שהם היו בעד, ואותם להרוג, איזה גנובים אתם. כאילו, כמה פיגור יכול להיות. לגמרי. וזה הכוחות ששולטים בסמסרה, ואנחנו יודעים כן, שאנחנו לא מפה. כן, לא מתוחכם כל מה שקורה פה, לא מתוחכם. לא, זה יכול להיות נורא אחרת. אבל אין עם מי לדבר, ובטלוויזיה הם שומרים את האנשים בסיפור, וכל החדשות, לא מביאים אנשים כמונו לדבר ברעיונות. משמרים את הפטפטת. כן. אני יכול, ברשותך, שאלה לסיום. הגענו ממש עד הקצה. אני שואל את זה לא מעט לאחרונה אנשים, ואני מגלה מזה חוכמות מכיוון חדש, שמאוד אני אוהב לשמוע. אבל מה העצה בעצם הכי טובה שאתה אי פעם קיבלת, בנוגע לסבל ואושר? איזו שאלה יפה. בגלל שהיו לי הרבה מורים, אז מכל אחד קיבלתי הרבה עצות.
פעם היה מורה שאמר, אל תיקח את עצמך יותר מדי ברצינות. כי שלא ניפול גם לדבר הזה, שנחשוב שאנחנו יודעים יותר טוב, ואז אנחנו בהתנשאות. וואלה, לך תדע. ובגלל שאני למדתי לא לקחת את עצמי יותר מדי ברצינות, אני מרשה לעצמי ליהנות, לחפף לפעמים, כאילו עם עצמי, אני יכול לקחת יום חופש, אני יכול באירוע לעשן ג'וינט, הכל שטויות. כאילו, יאללה, לא להיות בה, לא, הבגדים זה לא מי שאני באמת. וואו. יש רגע כזה בסיפורים על בודה, שהוא הבין, ההערה הייתה בין היתר, ברגע של המתודות, החוקיים של הדת כביכול, כן. הם רק זה. כן. וברגע שהוא שחרר את האחיזה הזאת, כן. היה שם משהו שאפשר לו בעצם להיות מאושר. מאושר וחופשי, והוא הבודה, ולאורך כל ימי חייו, הוא לא עשה לא חתונות ולא לוויות ולא טקסים דתיים, והוא אמר, זה לכו לברהמינים. אני לא לטקסים רוחניים. הם לקחו את הקבורה ואת הלידות ואת החתונות. בגלל זה הוא אמר, אני רק רוצה ללמד מדיטציה. שזה, הוא השאיר את הרוחניות מחוץ לדת, ובסוף מקומות שהצמידו את הבודהיזם לדת, וזה לא כל כך עשה טוב לבודהיזם. וואו. אני יכול ברשותך שאלה אחרונה נוספת? בטח. שאני רוצה פשוט להגיע לזה מכיוון אולי טיפה אחר, אבל שאם אני ואתה היינו לצורך העניין מתים מחר, מה הדבר שהכי היית רוצה שידעו, שיזכרו ממך? אוי, זו מחשבה לא כיפית בכלל. לא זה שאני, לא, it's not about me. מה הייתי רוצה שיחשבו עליי? שיקחו מהדברים שלך. שלי? כן, אפשר גם לשחרר את זה, זה בסדר גמור. הבודה אמר, בעתיד יהיו אינסוף בודות, שילמדו את הדרכים הנכונות. תאמינו בעצמכם, לא, זה המחשבה הזאת של להשאיר עקבות שמישהו ילך, מי שילך על העקבות שלי יגיע לבית שלי, ילך על העקבות של הרמב"ם, תגיע לבית של הרמב"ם, או העקבות של הבודה, תגיע לבית של בודה, אבל בכל בית אתה תרגיש אורח. הבית היחידי שאתה לא תהיה באורח, זה הבית שלך. תמשיך את המסע שלך, ויהיה לך את הבית שלך, וזה יהיה בית נהדר, ואתה הכהן ויהיה הכהנת, ותגדלו שם ילדים, ויהיה לכם אור גדול. זה הבית היחידי שאתה הולך אליו. אני לא משאיר עקבות. וואו. תשובה מדהימה. תודה רבה, ניסים. יופי, שמחתי. ממש ממש תודה. שמחתי.